ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנק'יס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, וברוכים השבים לחלק השני, שבו אנחנו בעצם בונים מערכת שמשלבת בתוך הקונטקסט, המערכת של בעצם משימות שהיוזר יכול להוסיף לו, וזה יכול להיות בעצם כל רשימה. ובחלק הזה, חבר'ה, אנחנו בעצם הולכים לבנות גם את ה... מערך הגלובלי של הטסקס AR, ואתם תראו שאנחנו נוסיף בו איזה שתיים או שלושה משימות, ככה שיהיה לנו איזה משהו פיקטיבי להציג בתור התחלה, ותמיד אני עובד בצורה הזאתי. ואני גם הולך לייצר את שתי הפונקציות של task ו ו-Remove-TASK, שימו לב שאנחנו עדיין לא נזמן אותם, אלא רק נייצר אותם ונכין אותם, שהם ככה יוכלו להוסיף בעצם משימה חדשה למערך של ה task AR. וכמובן, אנחנו נעביר את השלושה פריטים הללו, שזה המערך והשתי פונקציות, Uh, לתוך ה-Task uh, Context Provider, בתוך המאפיין שנקרא Value, ככה שהם יהיו גלובליים. וחבר'ה, בואו נתחיל ומשם uh, נמשיך. אז קודם כל, כדי שתוכלו להיות איתי, למי שלא הספיק להעתיק, תיכנסו ל-Mankies.co.il/State, ל-Reactics, ל-Context ול-React-Context a2.zip, אם תראו כאן את שלוש, זה בעצם הקוד של סוף הסרטון הזה. ובואו נתחיל, חבר'ה. טוב, אז אני רוצה להזכיר לכם שבעצם בתוך ה-SRC פתחנו קובץ שנקרא Task Context, יצרנו בו גם תקרי ה קונטקסט עם ה-Task Context, ובשונה מה שעשינו לפני שני שיעורים, אני לא השתמשתי בזה וישר עטפתי את זה באפ, אלא יצרתי בתוך אותו קובץ סוג של קומפוננטה שנקרא Task Context Provider, שאתם משתמשים בפרופס של דרן, ותוכלו לראות אותו כאן. Uh, עוד רגע אני נוסיף לה גם את ה-value, אוקיי, okay, אצלכם אין את זה, אני עוד רגע אוסיף את ה-value הזה. ואנחנו חושבים לראות שב-up.js בעצם השתמשנו ב-Task Context Provider שיעטוף את כל הקומפוננטות, כך שמה שנכנס עוד רגע לתוך המאפיין value שנמצא כאן, ששוב אתם צריכים להוסיף אותו, uh, יהפוך להיות גלובלי בכל הקומפוננטות, גם ב-form task, גם ב-Task Lisk וגם כמובן ב-app task. אז מה שאנחנו נרצה עכשיו לעשות, זה בעצם לייצר את המערך, שנקרא Task CR, ואת שתי הפונקציות שאמרנו, של ה-Task וה remove Task. אז בואו נתחיל לעשות את זה. אז עשיתי קונס task cr פסיק set task cr שהוא שווה U-State, אוקיי, שימו לב שעשה לכם כאן import. וכמו שאמרתי, אני אכניס לתוכו איזה שתי פריטים, כמו שאמרנו שזה אמור להיראות, אוקיי, שיש שם NM ו-ID, אז סתם נעשה name ראשון, נגיד go to work וה-id שלו יהיה 1, אחר כך נראה לכם גם שאתם מייצרים 1 חדש איך אתם עושים id שהוא uh, תמיד יהיה ייחודי, מי שמכיר את זה זה עם ה-dat now, אבל נדבר על זה עוד מעט, ונגיד הדבר השני יהיה go to it ו-id2, אוקיי, אז יש לי שתי פריטים כאן, ואני כבר אעביר את זה לוואליו. עכשיו, אתם תראו שמה שאני עושה, חבר'ה, אני מייצר לעצמי uh, משתנה שנקרא ואל, שבתוכו אני שם את המשתנים שאני ארצה שיהיו בתוך עוד רגע, אוקיי? אני כאן אכתוב את הוואל, ככה אני גם כן uh, עושה סוג של סדר בעין, ובוואל כרגע אני שם את ה task AR, ושימו לב, אני לא מעביר את ה-Set Task AR, כי אני הולך לייצר עכשיו בעצם את שתי הפונקציות uh, שהשתמשו ב-Set Task AR. אז הראשון, הפונקציה הראשונה, זה Add. את נקרא לה, שמקבלת בעצם אייטם. וכדי להוסיף פריט לרשימה, אני עושה set tasks AR. עכשיו אני מזכיר לכם שאתם יכולים לעשות שיש גם פונקציה שמחזירה ערך, ואני מקבל ברירת מחדל את מה שיש בתוך הטאסקס AR, ברירת מחדל ב-AR הזה שנמצא כאן, ואז אני אומר לו, תחזיר את זה עם spread operators, את מה שיש עד עכשיו ב-AR, נגיד עד עכשיו יש 2, אז הוספתי אחד חדש, אז... הוא יוסיף את השתיים ויוסיף את האחד החדש בסוף, אוקיי? אז ככה אנחנו מוסיפים בעצם אה, משימה חדשה ואני אשים את זה אחרי הטסק צייר, אני אכתוב כאן את טסק, זה היה גם קראתי את זה לא נכון, את טסק, ובואו נעשה גם את הרימוב טסק, שהרימוב טסק, בשונה מ-I-Task, יקבל ID, ובעזרת פילטר אנחנו בעצם נעיף את הפריט שאנחנו לא רוצים לפי ה-ID שנמצא כאן. איך אני עושה את זה? גם כן set sqr, שימו לב חבר'ה זה אולי גם קצת שיטות חדשות איך אפשר אה, להוריד אה, פריט, להוסיף וכולי, אז גם כאן אני שם את ה-AR, שוב ה-AR הזה זה ה-Tasks AR רק שיהיה ברור, ואני אומר לו שהוא שווה ל-AR.פילטר ואני מעביר אייטם אה, ואני אומר לו שיחזיר את כל האייטמים חוץ מאלה שה-ID שלהם שווה ל-ID, שזה תמיד יהיה אותו אחד ספציפית שאני רוצה להוריד, וככה אני בעצם דואג למחוק לפי ID את ה אז גם את ה-Rimov אני אוסיף. עכשיו, כמו שאמרתי, את האדיט, זה יהיה סרטוני בונוס, שאני אראה לכם איך אתם עושים גם עריכה, כי זה דורש גם אה, פופ-אפ ועוד כל מיני דברים שצריכים להוסיף לאפליקציה, ואני לא רוצה כרגע יותר מדי לסבך את זה, כי אני רוצה רק להסביר לכם את הרעיון של הקונטקסט. אז שימו לב, בתוך הוואל יש לנו את הטסק צייה, שזה הרשימה עצמה, את ה-A-Task, שזה הפונקציה של להוסיף, ו-remove task, שזה פונקציה של למחוק, והעברתי את המשתנה הזה לכאן, ושוב, זה עניין של סדר, חלטתי גם ישר לשים את כל האובייקט הזה בתוך ה-value, אבל עניין של סדר, שאני שם את זה בתוך משתנה. ולאחר שעשינו את זה, הצד הבא שנרצה לעשות, זה בואו ניכנס לאפ-טאסק, שבעצם כבר מקבל את כל הדברים, ולתוך ה-Task List, ואני בעצם ארצה לאסוף עכשיו את ה task CR, שנמצא לי כאן בתוך ה-Value ולעשות עליו בלולה ולהציג את כל הרשימה. אז כדי לאסוף משתנה או פונקציה גלובלית שנמצאת ב-Value כאן לתוך קומפוננטה, שעכשיו תוכל להשתמש בו, אני דבר ראשון ייבא את ה-Use Context ואני אעשה Import לטאס קונטקסט, אוקיי, אני מזכיר לכם שזה עובד בצורה הזאתי, אני אעשה אימפורט לטאסק קונטקסט, רואים מהקונטקסט מהטאסק קונטקסט, אוקיי, ניסיתי לזה, וכדי לאסוף את המידע, אני כותב עכשיו קונט, פותח כאן סוגריים, שווה use קונטקסט, ושם את הטאסק קונטקסט בפנים, עכשיו, הוא לא ידע להשלים אותי, והוא לא יכול להגיד לי שכרגע יש לי כאן את הטאסק CR, ואת ה-TASK, ואת ה-Rמוב טאסק, Uh, בסרטון הבא אני אראה לכם איזה משהו שאפשר לעשות כאן במקום הנעל וככה אה יהיה לנו השלמה, אבל כרגע אנחנו עובדים שיש שם את ה cr אז אני אשים אותו ורק כדי לבדוק שזה באמת עובד, אני כרגע אשים את זה בתוך את 2 עוד שניה אני אעצב את זה, אני כותב Task cr רק שברור, יש לי זו, זה יש לי את זה כבר, אוקיי, יש לי משתנה שהוא כבר מכיר, זה בדיוק ה-Tasks AR שעשינו כאן ואני כותב נקודי map, item, return ובואו נעשה את זה ב-H2 כמו שאמרתי, עוד שניה נעצב את זה, נעשה את זה בתוך DIV שגם ככה נעצב אותו עוד רגע, ניתן לו את ה-Ki, אז יש לנו את ה-ID, אז אני עושה item.id. דרך אגב, גם את ה-item.id וה-item name שאני אכתוב כאן, היה יודע להשלים אם הייתי עושה את זה בתוך הקריאת קונטקסט, אבל נדאג לזה עוד מעט. ובואו נראה שנייה אחת מה אני קיבלתי, ואתם יכולים לראות שקיבלנו בעצם את שתי המשימות. עכשיו בואו נעצב את זה ככה שזה ייראה כמו שזה נראה כאן שיש קצת עכשיו אני גם מזכיר לכם שאת הדיבים האלה, התכנון שלנו זה לשים אותם בכלל בתוך טסק אייטם. אבל כרגע אני אעצב אותם, ובסטון הבא אנחנו נדאג לדברים הנוספים. אז כדי לעצב אותם, אני אתן להם קלאסלם, בורדר, שלהם בורדר, אתם כבר יכולים לראות איך הם נראים. אוקיי, okay, אתם יכולים לראות את הבורדר, לו את המסגרת. אני אתן להם פדינג של 8 פיקסלים, אז פי 2 זה 8 פיקסלים. שוב, מי שלא סגור על זה, עונה 2 אצלנו. ניתן להם גם מרג'ין. לשתי הכיוונים של 2 של 8 פיקסלים שרווחים ביניהם אפילו של uh, 16 אני אתן עם y3 ונוסיף את השאדו הקטן הזה ואתם יכולים לראות uh, כיצד זה נראה וזהו יש לנו את זה חבר'ה בסרטון הבא גם נדאג לעד, גם נדאג לשים כל אחד בפריט שלו, ואולי אפילו נוסיף איזה כפתור X של חיצה עליו ותמחוק אותו, ככה שגם יהיה כפתור של אדיט בהמשך אה, שנוכל לערוך. אה, וגם אני אראה לכם שאם אני אוסיף כאן מקרית קונטקסט איזה משהו, ואיך צריך להוסיף אותו גם כן, אה, בעצם אני אקבל כאן השלמות, מה שיכול ממש לעזור לי בתכנות בהמשך. אז זהו, עד כאן חבר'ה. וכרגיל מזמין אתכם גם לאתר פרימיום שלנו, שיש לכם שם גם קורסים על נקסט, על Node.js, שילוב עם uh, React ו-Node.js, ועוד. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטונים הבאים.